אוקיי, זה הסרטון שלו, וזה באמת כאילו, כאילו באמת, אין לקחת בן אדם אחד, זה כאילו להגיד, אתה שדד את הבנק, אדוני, אבל אני לא, זה מישהו אחר בכלל. חד משמעי. חד משמעי, טוב. צריך הרי לומר משהו על הפרויקט. רגע, בוא נשמע אותם, ואז אתם תגידו, אני אתן לכם, אני כאילו, כל זאת. גיא, אני אפתח עם עדי. עדי, מה לפסיכולוגיה? דוקטור לפסיכולוגיה, ושגרה מחיפה, הייתי יכולה להישאר כמו כל החברים שלנו בטוויטר, ולכעוס, ולהתעצבן. במקום זה את הולכת, בודקת את הידיעה אחר ידיעה. מה גרם לך לעשות את זה? נמאס לי לשבת בבית ולהתעצבן, ולכתוב פוסטים בפייסבוק, ולהרגיש שנגרם עוול נוראי, ולהיות חסרת אונים. פשוט, האמת שגיא יזם את זה, את הפרויקט הזה יחד עם מושיק. קוברסקי. כן. וכששמעתי שהם התחילו, אמרתי, וואו, איזה יופי, אני גאה בכם. זה ממש, ממש משקיעים זמן בזה, פשוט לעבור. מה זה זמן? וואו. ימים ולילות, לילות לבנים. אנחנו חופרים בארכיונים של וואלה וגם של אתרים אחרים, וזה אלפי כתבות. מנתחים את החומר. אז בואו כאילו באמת, נראה, יש לנו את השקפים, בואו גיא ועדי, תעשו לנו קצת סדר, ואנחנו מבטיחים להראות פה את כל הסרטונים. אני גם מתנדב, בהמשך אם תרצו, אפילו לקריין את זה אם תרצו, כי אני גם רוצה להתנדב למען הציבור הישראלי. כן, בואו נראה את השקפים בבקשה ותסבירו מה אנחנו רואים. גיא? טוב, אנחנו נתחיל בשקף הראשון שלנו, שבעצם אנחנו כאן עשינו פילוח של כל ה-315. כן. הדבר הראשון שאתם יכולים לראות, שהוא בעיניי הדבר היותר מדהים בתוך כל הסיפור הזה, זה מספר הדרישות שלא נענו בפועל. זאת אומרת, הפרקליטות בכתב האישום טענה שעלתה כתבה, שהוסרה כתבה, ששינו כתבה, לפי דרישה מסוימת, ואתם רואים כאן ש-136 כתבות, שמהוות 43% מתוך הסעיפים בכתב האישום, פשוט לא נענו בפועל. זה עסקת שוחד חדשה, אמר דבורין, אנחנו, אתה תבקש ואנחנו לא ניתן. אבל זה שוחד, אוקיי. ויש הרבה שטוענים, אז אולי הוא לא קיבל, אבל הוא עדיין נתן. חבר'ה, מדובר כאן על עסקה שכביכול טוענים שהיא הייתה 4.5 שנים. באמת טוענים שבקשות טריוויאליות, בנאליות, שטותיות של דוברות, 4.5 שנים. זה הדברים שכן קובדו, ובעצם אם אפשר לדבר על עניינות חריגה, זה רק על אותם שניים, אם אני מזהה נכון במרחק הזה, 2% מהבקשות. כדאי שנעבור לשיקופית הבאה. בואו נעבור לשיקופית הבאה בבקשה. היענות לדרישה. אוקיי. כן, זה כאן אנחנו רואים את היענות לדרישה. קדימה, בואו נעבור עוד שיקופית בבקשה, חברים. מעבירים לנו אותה? הנה, כן. לא, עוד כפות, עוד אחד? לא זאת, לא. עוד אחד? גם לא. טוב, אחורה. אז אוקיי. לא, לא, אנחנו כאילו... טוב, אנחנו יכולים להקריא לכם את זה מכאן. מה שקורה בעצם זה שמתוך אותם 136 בקשות, 174 בקשות שכביכול נענו, יש מתוכם 155 בקשות שהצלחנו לזהות אותם כלא חריגות. מה זאת אומרת? זאת אומרת, הייתה בקשה לסיקור ביקור ראש ממשלת יפן. כן. והבקשה הזאת הוגשה למלא ערוצי מדיה, ואכן סוקרה. גם ערוצים אחרים סיקרו אותם, בוואלה זה נתפס כהיענות חריגה. כלומר, לסקר את ממשלת יפן. הבנתי. עוד דוגמה כזו. בעצם אתם תעשו מה שאתם תעשו בפרויקט שלכם, אם אני מבין נכון. בפעמים הבאות גם יהיו יותר דוגמאות ביער וכולי. אתם תראו בעצם, תעבור סעיף, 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 את כל הדברים האלה, את העבודה, אני לא אגיד סיזיפית, כי אנשים אל תטעו, סיזיפית זה אומר עבודה שאין בה תועלת. זה עבודה כאילו, זה פריילוף. זה עבודה קשה, דקדקנית, עבודת נמלים, אבל עשיתם עבודה יפה, ואני בטוח שהרבה מאוד מהאנשים, אם חפשו אתכם ואם אתם צריכים שיעזרו לכם, אז אני בטוח שיהיו עוד אנשים שיתרמו והתנדבו. מאוד מאוד מודה לכם. רגע, תראה אותך משהו קטן. אוקיי, כן, בוודאי. עדי רוצה, אם אפשר להראות לנו את הסעיף של שנת 2015, את השקף של 2015. סעיף 2015, בבקשה, הנה זה, אני כאילו מדמיין אותו, תכף הוא יעלה על הלוח. השקף של 2015, עדי תסביר לכם. אנחנו בדקנו... תראי לי את הדף, אני אראה את הדף בינתיים, ואז הם יבינו גם, זה שקף 2015. אנחנו בדקנו, לא, תסובב. כן, שקף 2015. בדקנו סיפור של פוליטיקאים חודש לפני הבחירות של 2015. נתניהו מול שלושה יריבים בולטים שלו. יכולים להתרשם שנתניהו הכי פחות חיובי. כן. הכי הרבה כתבות שליליות ועוינות. כן. אנחנו יודעים גם מהמחקר שהם עשו את זה. כן. כן. אוקיי, והכי פחות כתבות. אז בעצם... נקודה אחת חשוב לשים אליה לב, אחד האנשים שיש להם שם את הכי הרבה סיקור חיובי, כן. הוא נשיאנו האהוב יצחק הרצוג. כן. ומה שעוד גילינו באותו מחקר ממש, שבחודש לפני הבחירות, כן. חודש הבחירות הכי קריטי שיש, כן.
יושב ראש האופוזיציה בוז'י הרצוג, לא רק שהוא קיבל הרבה יותר סיקור אוהד, גם כמות הכתבות האבסולוטית שהייתה עליו בוואלה הייתה 250 לעומת 124. עכשיו אני רוצה לשאול לך שאלה, משהו בהקשר לשאלת השוחד המפורסמת. אם התזה של הפרקליטות שיענות חריגה או תקשור או סיקור חיובי, זה היה בהתחלה זה שוחד. הרי ב-2015, האם אילן ישוע ושאול אלוביץ' הם נביאים? הם לא, נכון? הם לא חוזים, הם לא נביאים? עדיין לא. הם לא יכולים ולא היה ברור שנתניהו יבחר לראשות ממשלה. לדעתי הסקרים ניבאו לפחות בחלקם את מפלתו. לפחות סקרים גם שוואלה הורידו. נכון, היה סקר 5 ימים לפני. שהם הורידו וואלה, אבל נניח, לו יצויר, שאילן ישוע מספק את השירותים המיוחדים למר בוז'י הרצוג, הוא לא יודע שהוא לא יהיה ראש ממשלה, נכון? הוא עושה שלח לחמך הקלאסי. הם היו בטוחים שהוא ראש ממשלה, רואים את זה בתוצאות? אנחנו טיפלנו, אריאל, הרבה שנים בתיק הזה, אתה יודע, במקרו שלו. אבל גם כשאתה צולל למיקרו, אתה רואה שזה פשוט, אין לי מילה אחרת, חרטה. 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 עכשיו, זה היה ברור במקרו כשמנסים להיכנס ליחסי תקשורת פוליטיקאים, כשאנחנו יודעים איך זה עובד. שכל עיתונאי עושה את זה, אבל גם בכל דוגמה ודוגמה, אתה רואה, וגם אל תשכח שהפרקליטות עשתה את זה בלחץ, בהתחלה הסתירה, בהתחלה לא היה את הפירוט וכולי וכולי, בית המשפט הכריח אותם וזה טוב, אני מאוד מקווה שבוא עושה מטעמים מהאוצר. אנחנו מקווים, בוא אז וז'אק ומיכל, ואני אגיד לכם משהו, לחברים בפרקליטות, תראו, כמו שאומרים, את הטיטניק בנו מקצוענים, את תיבת נוח בנה נוח, אז אתם בניתם תיק טיטניק, והם בונים פה תיבת נוח, ואנחנו מעריצים אתכם על זה, ואנחנו מודים לכם על זה. זה היה פאנץ' לא רע. לא רע, בכלל. טוב, עכשיו...